הצעות נישואין זה דבר רומנטי. הוא מציע, את אומרת כן, וזהו, יש לך בעל. המילה בעלי היא מילה בסיסית בתקשורת היומיומית של רובנו. אבל עצרתם פעם לחשוב למה? בעלי, בעל שלי, עם שייכות אליי. בעלי זה נשמע לי לפעמים קצת פרימיטיבי. הוא קצת מחפיץ נשים וגורם להם להיות רכוש של מישהו. זו מילה מאוד מיושנת. לשייך בעל ואישה אחד לשני זה קצת פרימיטיבי. תחושה של בעלות, מישהו הוא הבעל שלי. אני חושב שבעלי זה השם שצריך להשתמש בו, שהוא נועד לאישה. זה לא נשמע טוב, אבל יש הרבה מילים שאומרים אותם ולא ממש מתכוונים למשמעות שלהם. אני הייתי שמחה שלא היו משתמשים בה, אני יודעת שהרבה מאוד אנשים משתמשים, אני באופן אישי מרגישה שלא בנוח. אם היה לי בעל, לא הייתי קוראת לו בעלי, הייתי קוראת לו אולי אהובי. בהחלט, כן. אני ביומיום לא משתמשת במילה בעלי. אני משתמשת בדברים אחרים, לפעמים קצת צוחקים עליי. כן, כי זה ככה קוראים, כאילו, אם אני צריכה לייצג את בעלי, אז אני אומרת בעלי. יכול להיות בהחלט משהו שהוא ראוי. בן זוג זה אחלה מילה, האיש שאיתי. אמא אולי אקדמיה לשעון הייתה מחליטה שבמקום בעלי בימינו נקרא למישהו בן הזוג או אישי או איזושהי אלטרנטיבה אחרת שאני לא יודעת מהי, היה יכול להיות נחמד. למרות שכולם משתמשים בבן זוג, אני חושב שבעלי, שתקרא לי בעלי. It'd be nice if there was a different word. אנחנו כבר לא בימים של פעם, קדמנו, אני חושב כבר עצמאית, צריכים לשנות את המילה אני חושב.